מתי בן אדם מגיע לשלוות נפש? כשהוא סומך על הקדוש ברוך הוא והוא יודע שהוא בידיים טובות. איזה בעיה יש לך בחיים? חתונה, בחורה, תתקבל בעזרת השם. איך אני יודע שתתקבל? אתה בן של בורא עולם, אין ספק שתקבל. היצר היה יגיד לך, רגע, אבל פגשתי דוד שלי, דוד של סלמן, של זה, והוא, שלא היה לו בחורה. בסדר, יש מקרים זה, שבן אדם נסכן, אתה יודע, יש לו איזו בעיה נפשית, אתה בריא, הכל בסדר, תמצא בחורה. סיבה בעולם שלא תמצא בחורה. איך אני צובר ביטחון לסמוך על הקדוש ברוך הוא? היום לבניין קיבלתי הצעת מחיר על החלונות של הבניין, על החלונות של הבניין, רק חלונות. חלונות לבניין, 1,300,000 שקל. תחליפו אותי ליום. 1,300,000 שקל, רק חלונות. שיש, היה לי אפשרות לקנות שיש רגיל, ב-350 שקל למטר, לא רגיל, זה יקר. נכנסתי לחנות, ראיתי שיש מדהים. ביאנקו מניבמיה, זה משהו איטלקי, איזה שם הרביצו לו, שם מהסרטים. וואלה, אני מסתכל על השיש, אני אומר, בונה, הוא מהיר, הוא מדבר איתי השיש. הוא מדבר איתי, הוא יפה, הוא לבן. עם קריסטלים כאלה, יפים כאלה, הוא פשוט מדבר איתי. והוא מראה לי את השיש, ואני אומר, בוא נערב, זה לא מתאים, לא נכנס לי השיש, אני רוצה את ההוא. אומר לי, הרב, אל תסתכל שם. זה יקר מדי. אומר לו, כמה יקר, אחי? כמה יקר? 800 שקל מטר. אמרתי, לא תן לי לחשוב על זה. ישבתי בבית וחשבתי. אני לא בונה בית בשבילי, אני בונה בית בשביל השם. 20 הוא כבר נתן. מה, הוא לא ייתן עוד? 300,000, 400,000 את ההפרש בין, שיהיה שיש יפה, שמי שייכנס לבית המדרש זה יעיר לו. גם הקירות אמורים להיות מצופים בשיש. שמי שייכנס יהיה לו אור בעיניים, יהיה לו יפה בעיניים. סגרתי איתו על ביאנקו ניבמיה. הכי מקרים והאהובים שלי, ואני אומר לכם בלי צל של ספק, שהחלונות, יש שתי סוגי חלונות. יש חלונות שהם פחות יפים, זה 1,100,000. עוד 10%, 1,300,000, זה החלונות היותר יפים. גם בזה אמרתי לו, תסגור את החלונות היותר יפים. תסגור את החלונות היותר יפים, את הכסף אנחנו נקבל. אין לי צל של ספק שאנחנו נקבל. מאיפה אני שואב ביטחון? מאיפה אני שואב ביטחון ללכת ולעשות צעדים כאלה? וזה מה שאני רוצה שאתם תגיעו לשם. אני שואב ביטחון מה-20 מיליון שקיבלתי עד עכשיו. לא אני קיבלתי, שהציבור קיבל. אם היה לך בן אדם, שכל יום היית בא אליו ואומר לו, תן לי 500 שקל, הוא נותן לך 1,000. תן לי 1,000 שקל, הוא נותן לך 2,000. תן לי 3,000, הוא נותן לך 5. 20 שנה נותן לך ומפנק אותך פעם אחר פעם, פעם אחר פעם, פעם אחר פעם, כל פעם שביקשת, קיבלת. ביקשת, קיבלת, רצית, קיבלת. הוא הרים אותך והרים אותך והרים אותך והרים אותך והרים אותך. כשיבוא לך ניסיון, האם לסמוך עליו בפעם הבאה או לא לסמוך עליו בפעם הבאה? מה הלב שלך מייצרק? סמוך עליו ב-100%, בן אדם של 100% שהוא נתן לך כבר. כדי שאתם תגיעו למדרגה שאתם יודעים שהקדוש ברוך הוא אוהב אתכם, אתם חייבים לפתוח את העיניים ולראות את כל המתנות שנזרקות עליכם. תראה את כל הטוב, את כל הטוב, את כל הטוב, את כל הטוב, אח שלי.